מאוד אבסורד. נניח אנחנו נפגשים, אנחנו נשב, את תרשמי מה, איך הפעלות שלך ו, ואיך את מפוקסת ו, ונניח, והחיים פשוט קוראים כמו שהם קוראים. הם קוראים כמו שהם קוראים, יכול להיות שזה חלק יקרה וחלק לא יקרה ו... ומישהו אחר לא יישב ויעשה את זה ו... וכל זה יתנקז לו ככה. יש משהו בי שרואה שמרגיש, שאני יודע, זה אפילו לא משהו שאני יודעת אותו, אני יודע שיש אמונות בי שמעכבות שיוצרות דברים פיזיים, כן? אז מצד אחד קל לי להגיד לא מתעסקת, כי אני אהיה בתוך עצמי, ו... ומצד שני, יש... שזה את לא יודעת. נכון? כי את לא יכולה, אוקיי, אני לא אתעסק, בסדר, זה לא אומר שאני אהיה בתוך עצמי, יכול להיות שאני אהיה בתוך הסיפור של עצמי שקוע שם. אני לא יכול לדעת מה יהיה. כי אם זה היה תלוי באחר... אני מדברת באותו רגע שצץ הבלבול. כן, רק זה... יש להבהיר שאם זה היה תלוי במחשבה שהיא תנוח בתוך עצמך, אז היית בוחרת את זה ואז היית כאלה עצרו, יש כל מיני סיפורים, כן? שמישהו יתיישב ואלף שנה הוא לא זז. ורק יש אפר, יש מקום בהודו. ויש שם פרנה מאוד חזקה שם. אנשים באים, ריפוי ו... ויש רק אפר. הבן אדם התיישב פעם אחת, הוא לא זז. והוא הפך את הגוף כבר לאפר. וזה. אז מה, הוא היה לו קונפליקט רגע. אני צריך לעשות, אני לא משיג שום דבר. רגע, מה יחשבו הסבתא וסבתא שלי? סבא וסבתא. מה זה אומר? שאם את תשבי את חושבת שתצליחי? הוא לא ניסה. זה בקרמה, ככה. איך רמנה, שאלו אותו, מה, אז הכי טוב לא לזוז? הוא אמר, בסדר, אני חושב, הקראנו את הקטע הזה. תנסו, אתם תראו שלא תצליחו. זה לפי הווסנות, לפי ההתניות שעולות.